מן העולם שהתחילו להכשיר שם במקום צוותים רפואיים. המצב בבתי החולים בעזה לכו מדרדר. שלום לסלאח חאג' יחיא. שלום, בוקר טוב תמי. מנהל המרפאה הניידת מטעם רופאים לזכויות אדם. אז יש הבדל בין מה שקורה במערכת הבריאות בגדה למה שקורה במערכת הבריאות בעזה, נכון? בגדול לא, אמנם עזה נמצאת תחת מצור ותחת סגר קרוב ל6 שנים, אבל בעינינו כרופאים לזכויות אדם המצב לא שונה. אנחנו מבקרים בתוך הרצועה, אנחנו מקיימים מרפאות גם בתוך הגדה, אנחנו פועלים בתוך ישראל ובתוך השטחים הכבושים קרוב ל25 שנים. אנחנו ממש רואים בדאגה ובחומרה, בדאגה רבה, את מצב הקריסה של מערכת הבריאות גם ברצועה וגם בגדה המערבית. המצב לא שונה. לא שונה, זאת אומרת, אתה יודע, אפילו ברמה של אספקת חשמל בסיסית, אספקה של תרופות, הגישה החופשית של חולים לבתי חולים, זה לא קצת יותר טוב בגדה? אפשר, כן, בגדול כן, אבל לצערנו כרגע המצב, אני אתייחס גם לרצועה וגם לגדה. כן. המצב בגדה כרגע, יש שביתה שמתקיימת מזה כמה שבועות, משתי סיבות. הסיבה הראשונית שלא מקבלים, הצוות הרפואי לא מקבל את משכורתו. רגע, השביתה היא בבתי החולים? השביתה בבתי החולים, כן, של הרשות הפלסטינית. בתי חולים ממשלתיים בגדה, כן. כמעט חודשיים. הרופאים, הצוות הרפואי לא מקבל שכר, כי זה תלוי בהעברת מיסים מישראל לתחומי כן. הרשות הפלסטינית. והסיבה השנייה, המצב הכלכלי המאוד חמור. הדבר מתבטא בכך ניתנים אך ורק שירותי רפואה חירום בלבד, ניתוחים נדחים, ספקים לא מעבירים ציוד ותרופות לבתי חולים, ואם המצב הזה הוא כך בגדה, אותו דבר גם בתוך הרצועה, כי ממשלת רמאללה היא שאחראית והיא שמעבירה את הציוד והתרופות לתוך בתי החולים של הרצועה. רגע, אבל ברצועה... חמאס הוא השולט, אבל הריבון זה עדיין הרשות הפלסטינית, והיא אחראית על שתי המערכות, גם ברצועה וגם בגדה. המערכת הכלכלית היא אותה מערכת? החמאס לא מנהל שם מערכת כלכלית נפרדת? לא, בתוך מערכת הבריאות לגמרי לא. אני אתייחס למה שאני יודע. לא, אנחנו מדברים על מערכת הבריאות, אני לא מדברת עכשיו על דברים אחרים. מערכת הבריאות, כן, החולים שיוצאים לקבל טיפול רפואי מתוך הרצועה לכיוון מצרים, או ירדן, או בתי חולים בישראל, מי שנותן טופס 17 זה הרשות הפלסטינית, משרד הבריאות ברמאללה, ומי שמעביר ציוד ואספקה ותרופות לבתי החולים בתוך הרצועה זה משרד הבריאות של רמאללה, ומכיוון שרמאללה נמצאת במצב לא טוב, הממשלה לא משלמת משכורות לכל העובדים, אז ככה נראית המערכת הרפואית שהיא על סף קריסה. עוד פעם, חולים, כן. אחרי שהמתינו חודשים ארוכים, הניתוחים נדחים, שירותי רפואה בחירום בלבד, ספקים צריכים מהרשות הפלסטינית, ממשרד הבריאות, למעלה מ500 מיליון שקלים, שזה סכום מאוד מאוד רציני, ולכן המחסור מתבטא בציוד מתכלה של חדרי ניתוח, של חדרי המיון, נשקפת סכנה לחולי הסרטן, לחולים שצריכים לעבור דיאליזה, במקום 3 פעמים בשבוע מצמצמים, עוברים רק פעם אחת או פעמיים בשבוע. עוד פעם, תמי, שתביני עד כמה המצב חמור, מכיוון שחולים עברו משטחי הרשות הפלסטינית לטיפול בירדן. ירדן מזה חודשיים הפסיקה לקבל חולים שאין להם טיפול בגדה, כי גם הם צריכים 40 מיליון דינר, שזה אומר קרוב ל200 מיליון שקלים, החוב של משרד הבריאות לירדן, אז הם לא מקבלים. שמשרד הבריאות הפלסטיני, בעצם הרשות לא מעבירה את הכסף, אם אין כסף, אז היא לא מעבירה כסף גם לא לירדן, גם לא למצרים וגם לא למערכת הבריאות בישראל. כן, לא, ההבדל לירדן לא, למצרים לא, כאן בתוך ישראל, בתי החולים כן מקבלים כספים דרך משרד האוצר והישראלי. שמוריד את זה, מקזז את זה ישירות מהכסף. אוטומטי, בוודאי, גם כלפי חברת החשמל וספקים ומקומות רבים הם מקבלים מיד ללא קשר לגמרי. אז הסבל הוא שם, ואנחנו ממש רואים בדאגה. אז מה אתה אומר בעצם? אתה אומר סלאח שבעצם אנשים עכשיו עם מחלות שיש להם מרפא ויש להם טיפול, פשוט מתים ומצבם מחמיר בגלל המצוקה הכלכלית. עוד פעם, המצב מחמיר עד כדי שלמשל מבקשים מחולה, לך תקנה מבחוץ אמבולנס, זריקה מסוימת או תרופה מסוימת, ואין לו כסף לבית החולים. אני אתן עוד דוגמה, כפפות סטריליות בבית חולים ממשלתי בטול כרם אין, יש להם קופה קטנה, קונים כמה בודדים כדי רק לפעול. החל ממחר חמישי יש תהיה הסלמה מאוד מאוד רצינית, והולכים
להפעיל את המערכת רק יום אחד בשבוע לקבל חולים, כי אין להם איך לטפל באנשים האלה. אני שוב באמת לא סיסמאות, אבל אנחנו ברופאים לזכויות אדם רואים בדאגה ונשקפת סכנת חיים להרבה חולים בתחומי הרשות הפלסטינית. וישראל, כל עוד אני חושב, כרופאים לזכויות אדם, ישראל שהיא שולטת והריבונית והכובשת, מוטלת עליה אחריות על ישראל. אבל אתה יודע, המצב הכלכלי של הרשות הוא לא רק בגלל ישראל, זאת אומרת, יש שם בעיה אמיתית בדרך ההתנהלות. החל מטענות על שחיתות ועד לעובדה שמערכת הפלסטינית לא הצליחה לייצר מערך יעיל, לא של גביית מיסים, לא של יצירת מקומות עבודה וכל השאר. נשאלת השאלה עד כמה, זאת אומרת, מה הציפייה של רלה, של רופאים לזכויות אדם? שישראל תתחיל לממן באופן ישיר את המערכת הרפואית בגדה ובעזה, או מה הציפייה, מעבר לאמירה ישראל אחראית, כי היא מדינה כובשת? כן, אנחנו שוב אומרים שישראל היא באמת כובשת והיא אחראית בעינינו. אנחנו גם נדרוש ב-2013, השנה נדרוש כאילו השוואה בתנאים, שישראל תהיה גם מחויבת לטפל באותה אוכלוסייה שהיא שולטת בה. לא רק בגדה, גם בתוך הרצועה שהסגל למעלה משש שנים נמשך והמצב שם מאוד מאוד עגום. אנחנו מדי שבת, אני אגיד לך תמי, יוצאת מרפאה ניידת שלנו מזה 25 שנים לשטחים הפלסטינים, במיוחד לכפרים שאין בהם שירותים רפואיים סדירים, אין מרפאות ויש בעיה של חופש תנועה לאותם חולים. כל שבת אנחנו במרפאה ניידת על ידי רופאים ישראלים ופלסטינים בתוך ישראל, רואים בין 300 ל-400 חולים, ורואים עד כמה קשה ועד כמה הם סובלים עקב המשך המצב הכלכלי הקשה, עקב המשך השביתות ברשות הפלסטינית שלא מקבלים שכר. אותם 400 חולים מקבלים מאיתנו תרופות, חלק מהם מגיע לבתי חולים בישראל באמצעות רופאים לזכויות אדם, אבל עד כמה ארגון כמו רופאים לזכויות אדם שפועל שם 25 שנים יכול לתת מענה ל2 מיליון תושבים פלסטינים בגדה. ברור, זה בתוך הרצועה. ונחזור לנושא השחיתות, זה לא הנושא שלנו. לא, אני לא באה בטענות. לא, ברור. תמי, מאז שהרשות הפלסטינית קיבלה מעמד כחבר משקיף באום, יש עונש מארצות הברית, מישראל, מכל העולם. אפילו היו איומים מאותה שרת חוץ של ארצות הברית, על שרי החוץ של מדינות ערב, להגיד מברוק לרשות הפלסטינית, אסור להעביר כסף סיוע לרשות הפלסטינית. זה היה עונש, שזה מנוגד לחוק הבינלאומי, וזה פגיעה ישירה באוכלוסייה שנמצאת תחת כיבוש. אז מה שאתם אומרים... האזרח הפלסטיני הפשוט משלם ביוקר. ברור. ואז מה שאומר בעצם זה, אם מדינת ישראל כמדינה כובשת היא זו שאחראית, ואם זה לא עובד דרך הרשות, אז שמדינת ישראל תיקח על עצמה את ניהול מערכת הבריאות, כל עוד היא מדינה כובשת. זו הדרישה שלנו באמת, שישראל תיקח אחריות, ומיד כי נשקפת סכנת חיים לרבים, גם בגדה וגם ברצועה. זה הדבר המינימלי. הולכת לקום ממשלה חדשה בישראל ושר בריאות חדש בישראל. זו הדרישה של רופאים לזכויות אדם, ובתקיפות מחויבים לפי החוק הבינלאומי והחוק ההומניטרי לפעול ולהציל חיי אנשים. פשוט הסבל הוא מאוד מאוד רציני. כן, וצריך לומר שזה האמת, דרישה הגיונית אם מדינת ישראל מתעקשת לשלוט בשטח, שגם תדאג לבריאות התושבים בשטח. הגיוני לגמרי. תודה רבה לסלאח חאג' יחיא, מנהל המרפאה הניידת מטעם רופאים לזכויות אדם. תודה לך. כל טוב.